1, 2, 3. שנייה ביד זו חנות קטנה, אפשר לקנות בה גם מתנה, מחירים זולים וגם היחס נפלא. שנייה ביד זו חנות מופלאה. יום אחד הלכתי לקנות וראיתי הרבה שמלות, קניתי המון בגדים לילדה ומצאתי גם חליפה. קטלן בעוף לאגמי 26, אתם ודאי לא תתחרטו, תחזרו מחר ב6. אפשר לקנות בגדים רק ב5 שקלים, אז תבואו להציץ בית ספר קדם ממליץ.